רפאל איתן. ערב טוב. אני לא ידעתי שאתה ממלא לוטו. ואני לא ידעתי אף פעם שקנגורו זה חיה. תמיד חשבתי שזה עכבר שחשמלו אותו, ובגלל זה הוא קופץ ומחלק עיתונים מהסכין. מה קורה עם הטופס שלך? בסדר גמור, אני לוקח את ה-50 מיליון בגדול, אתה לא מכיר אותי. אתה זכית בפרס? מה אתה מתפלא? יש לי שיטה בדוקה. מה השיטה? אני יודע מראש איזה מספרים יזכו, וככה אני מפתח את הראש שלי. אתה חייב להסביר לי איך זה עובד השיטה הזאת. אני לא חייב לך כלום, ואני לא חבר שלך. אתה לא רוצה לגלות לי. אתה יכול לקפוץ לי, אתה תדבר אליי. אתה לא רוצה לגלות לי. אני רוצה, אבל אני לא חייב. תראה, בוא, היית נחמד, ברור שמספר אחד זה המבוקש מספר אחד. 10 זה מילה שאני הייתי רמטכ"ל 10, רמטכ"ל מצוין. מה זה 24? זה תאריך הלידה שלי. ו-45? זה 45, זה 4 ועוד 5, 8. זה 8 נרות שהיו בחנוכה. והגרלה יצאה מסוף חנוכה. למה 32? זה ה-IQ שלי. והמספר נוסף 11? תאריך הלידה שלי. אבל אמרת ש-24 זה תאריך הלידה שלך. אני נולדתי פעמיים, זה מה לא ברור. 11 זה התאריך הלועזי, ו-24 זה התאריך האנגלי. הלועזי והאנגלי זה אותו דבר. זה חכם גדול, אם זה אותו דבר, אז למה אומרים את זה אחרת? עכשיו, אני מבקש לך, טוס לי בעיניים, אני צריך לשלוח את הטופס. מה זאת אומרת, לא שלחת? הגלה הייתה אתמול. אתה יותר דביל מחגול שמטפס על קיר וצועק אני נמלה ואתם לא. כולם טיפשים, מנחשים מספרים. אני קודם רואה מה יוצא, ורק אחרי זה שולח. הבנת? טיפש.